בוקר טוב רבותיי, ערב שבת קודש פרשת בשלח. אז פרעה בסוף נכנע, הוא שלח את בני ישראל מארצו, והקדוש ברוך הוא עושה לו תרגיל. הוא מבקש מעם ישראל להסתובב במדבר, ופרעה חושב שסגר עליהם המדבר. לוקח איתו 600 רכב בחור ורודף אחרי בני ישראל. ואז מה קורה? וירדפו מצרים אחריהם, בשני של הפרשה, והשיגו אותם חונים על הים כל סוס רכב, פרעה, פרשה וחילו, על פי החירות לפני בעל צפר. כל עוצמת מצרים. ופרעה הקליב, פרעה רץ קדימה לפני כולם. ויסעו בני ישראל את עיניהם, והנה מצרים נוסע אחריהם. מה זה והנה מצרים? והנה המצרים. כן? מסבירים המפרשים, והנה מצרים. כלומר, בעיניהם, רש"י אומר לנו, הוא רואה את מי? את שרו של מצרים. עכשיו, השר כרגיל, הסברנו הרבה פעמים, מה זה השר של האו"ם? המהות. כלומר, מה הם רואים פה? הם רואים את המעצמה, את העוצמה, כן? הם לא רואים רק את ה-600, הם רואים בעצם, כן? העוצמה המצרית שרודפת אחריהם. ויראו מאוד. אז מה קורה? הם מקבלים פיק ברכיים. ויצעקו בני ישראל על אדוני. בני ישראל, מה הם עושים? כואב ליהודים מה הוא עושה? מתפלל. דבר שני, אחרי שמתפללים, גם מעצבנים את המנהיגים, ויאמרו את משה, המבלי הם כברים במצרים, לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים. הלא זה הדבר אשר דיברנו אליך ממצרים לאמור, חדל ממנו ונעבדה את מצרים, כי טוב לנו עבוד את מצרים ומותנו במדבר. ויאמר משה לה, אל תיראו, התייצבו ותראו את ישועת אדוני אשר יעשה לכם היום, כי אשר הייתם את מצרים היום לא תוסיפו לראות עמוד עד עולם. אדוני יילחם לכם ואתם אחריכם. ויאמר אדוני אל משה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישא. פסוק מפתיע, כן? פסוק מפתיע. ויאמר אדוני אל משה, מה תצעק אליי? מה אתה מתפלל? דבר אל בני ישראל וישא. איפה כתוב שהוא צעק? אז כנראה שאפילו הוא לא צעק, הוא רק שם את הגרטל, התחיל לשים את הגרטל, העמיד את הסטנדר והתחיל לעשות ככה, ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, רגע! מה אתה צועק? קצדי. מה? בבקשה. זה המטובלים שלי. אפשר לדעת מקורות? כן. אז מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל ועשו. מה אתה מתחיל להתכונן להתפלל? לכאורה זו שאלה מאוד מאוד קשה. האם אנחנו רגילים לשאלה כזאת? אם יהודי רוצה להתפלל, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה אתה מתפלל בכלל? תסמוך על הנס עוד, ועשו. תסמוך על הנס. כן, דבר אל בני ישראל ועשו. אפילו בפשט, כן, השאלה היא מה, האם הכוונה לנס או הכוונה היא תעשו איזושהי יוזמה, השתדלות, כן. זה העיתוי, העיתוי לא נכון. זה העיתוי לא נכון. אז יש פה שאלה בעצם, כן, מה הביקורת על התפילה? למה הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה תצעק אליי, למה אתה מתפלל? לעשות משהו בעצמך. עד עכשיו היה לכם נסים, בסדר? יצאתם עם ישראל, עשו לעשות משהו לבד, משהו בעצמכם. מה אתה צועק אליי? תתחיל לזוז, תעשה משהו. זה הפירוש הציוני. שכאילו אומר, מה, זה לא זה להתפלל. קח את הטנק ותתחיל לרוז על הזבלות. כן? אבל יש גם לעשות משהו, מה אתה צריך להיות במשהו? אבל אני אגיד לך, הייתי מקבל את ה... בהתאם לכיפה שלי הייתי אומר, אני מקבל את הפירוש שלך, אבל אני גם לומד את הפסוקים,
לכאורה, מה שכתוב פה, זה, מה זה ויסעו? מה הם עושים? איזה השתדלות הם עושים? להיכנס לתוך הים? זה לא השתדלות, זה להתאבדות. לא יודע. אלא פה, פה... בוא, אתה תלחם, תעשה משהו. זה לא מה שכתוב. לא, מה שכתוב פה, זה תזוזו. תזוזו, תעשה משהו. מה יעשה? מה, יצאו חמושים, תעשה, תעמוד. לא, זה לא מה שכתוב, לא כתוב, לא כתוב, תסובבו את הגב ותתחילו להילחם. מי מבריטה, תזוז, תעשה משהו. זה הכוונה היא, תיסעו, וברגע שהם עושים צעד אחד קדימה, הים נפתח. כן? זה לא בדיוק משמעות של השתדלות. מי אמר להם שיפתח היום? מה? אז עד רבה, זה עוד יותר משונה. אז הם הולכים לתוך הים, ומה הם מצפים? בסדר? אז ברור שהבקשה שתיסעו היא לא בקשה, היא לא בקשה מובנת כשלעצמה. אז כשמשה רבנו הוא מבוי סתום, עם הגב אל הים ועם הפנים אל המצרים, או עם פנים אל המצרים והגב אל הים, כן? כאילו, גם אני לא רוצה, לא משנה, אבל... מה אתה רוצה שיעשה? אם לא... להתפלל. מה אתה מצפה מהיהודי? מה הוא יעשה? עכשיו, יש בן אדם, הוא נמצא בקו יורים, כאילו, מול הקו יורים, כן? עם הגב אל הקיר ומכבדים אליו את הנשק. אז מה אתה אומר לו? יאללה, תיסע, תיסע. מה תיסע? איפה אני אלך? זה התפילה הכי חזקה. אז אם זה התפילה הכי חזקה, והכי מתבקשת, אז מה אומרים לו? מה אתה מתפלל? יש הבטחה קודמת. כן. איזה הבטחה קודמת? שכאילו, ויוצא אחת המצחאים תעבדו לנו אלוקים בנהר הזה. בסדר, אז יש איזושהי הבטחה כללית. בסדר, משה רבנו יודע, תראה, משה רבנו יודע, סוף טוב, הכל טוב. יהיה טוב. אז בגלל שאני יודע שיהיה טוב, אני לא מתפלל? כן, כן, יש טוב. אבל זה לא צריך להתפלל, לעבור ואני יודע שאני... אבל אני יודע שיהיה טוב, אז אני מתפלל, הקדוש ברוך הוא תעזור לנו. אז זהו. אין את המבוא פה. יש מבוא רק אם אין הבטחה, אבל פה יש הבטחה. אז יש יציאה, כאילו, יש פתרון לבעיה, כאילו, זה לא... אז זה שיש פתרון, וזה שיהיה פתרון, זה לא פותר אותי אני לבקש עזרה. זה לא, אין פה... אבל יש לך כבר את העזרה. מה? ההבטחה, בגלל ההבטחה לא צריך להתפלל. תראה, מה שאתה טועה, אני לא יכול להגיד לך שזה לא נכון. אתה לא יודע למה אני יכול להגיד לך שזה לא נכון. כי יש רמב"ן, כמו שאתה אומר, אז אני לא יכול להגיד נגד הרמב"ן. כן, אז ודאי. אבל עם כל זאת, אנחנו נראה שחז"ל לא הולכים בכיוון הזה. כן, חז"ל לא הולכים בכיוון הזה, וכנראה בגלל שזה שיש הבטחה, זה עדיין לא אומר... שיהיה פתרון, אבל איך ירד הפתרון מן השמיים? צריך להוריד אותו. כן, אז קדוש ברוך הוא אומר, יאללה, תעשה, תפסיק לסמוך על הנס. אין פה נס, תקשיב, תפסיק, תעצור. כל דבר זה נס. למה הקדוש ברוך הוא לא אמר לעם ישראל מה אתם צועקים? גם שאלה טובה, נכון. שאלה מצוינת, אתה תראה שבעצם המדרש הוא בדיוק מתמודד עם הדבר הזה, הוא בדיוק מתמודד, כי בפשטות, אם יש פה בעיה בתפילה, אז לפני כן לעם ישראל, אם אין בעיה בתפילה, אז מה קורה עם משה רבנו? אבל אפשר לדבר על זה, רק אפשר לדבר על זה, השם אמר למשה תעבדו את אלוהים, אבל משה יודע שהם יהיו, בני ישראל אותו, אז הם מתפללים. בסדר, אז בפשטות, לכולם יודעים את ההבטחה. כולם יודעים שהקדוש ברוך הוא הבטיח לגאול את עמו ולהביא אותם לארץ ישראל. אבל גם כשיש לנו הבטחה, זה לא אומר שאנחנו לא צריכים גם להשתדל, ברור, וגם להתפלל. כי גם כשיש הבטחה, אז באיזה דרך יהיו הדברים?
על הדרך הטובה, הדרך הטובה, כמו שאומרים לנו חז"ל, ייתה ולא ולא אחמידת, כן? יש הבטחה שיבוא משיח, אנחנו קשים, טוב, שני על הדרך הדרך הקלה, הדרך הטובה. התפילה שלכם לא שווה כלום, לעם ישראל. התפילה שלכם לא שווה כלום, אין עוד כוכבים, אין עוד עבודה זרה, אין עוד עבודה. אתה מבין, זה תפילה כמו שצריך. טוב, תוכיח משהו. אבל אני רוצה לשכנע את הקדוש ברוך למה זה? טוב. אני יודע שהשם רוצה. תראו רבותיי, אתם שואלים פה שאלות טובות וחשובות. בואו נסתכל. לא, כאילו זה שאלות שאלה בפנים. תגיד, בואו נשאר שהמדרש בדיוק שאלה שאלה שלך. אבל אנחנו ניכנס עכשיו קצת למדרשים. איך המדרש מפרש את השאלה הזאת, את הטענה של הקדוש ברוך הוא. את היחס של הקדוש ברוך הוא למשה. יפה. אומר לנו המדרש, אני קורא איתכם עוד ג' מה תצעק אליי? והיה, אדם דיתי, זה מה שכתוב והיה תראה מקראו ואני אהנה כלומר, לא צריכים להתפלל הקדוש ברוך הוא יודע כן? שני פעמים הוא אומר בפסוק אני ואני ואני כתוב פעמיים, כן? וידעתם יקראו שפי דין יקראו ואני אהנה עוד אבן, הרבים ואני אשמע ומשה אומר ראו אתה כי אני ואני הוא אלוקים אין אלוהים מבדים וכו' אלא כל מי שהוא עושה רצון המקום ומכוון את ליבו בתפילה שומע לו בעולם הזה וכן התרמו שנאמר וידעתם יקראו ואני אהנה בעולם הזה ולתיד לבוא הם מדברים ואני אשמע. כלומר, הדבר הזה שהקדוש ברוך הוא שומע גם בלי שמבקשים ממנו, בלי שהקדוש ברוך הוא יודע גם מי שמבקשים ממנו, זה שואל גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. ומה הם מדברים עתיד לבוא? כל אחד ואחד עומד ומשמיע תלמודו. כל אחד אומר את החידושים שהוא מחדש בבית המדרש שבעולם הבא. אז הוא מחדש את החידושים שלו ואומר אותם כביכול הוא יושב ומשמיע עמהם והקדוש ברוך הוא יושב ודן ומתפלפל עם הצדיקים שנאמר אז נדברו השם יראה השם איש לרעהו וכתיב והיו נכה רואות את מורלך הכוונה רואים את הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא ואומר בכל בניך אני מודה השם בכל בניך מודה השם כן כלומר לעתיד לבוא כולם יושבים כאחד בבית המדרש העליון והם התפלפל. כך אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה. אם כן, מה תצעק אליי? והיה תראה מקראו ואני אהנה. כלומר, מה הטענה? מה אתה מתפלל? אמר רבי אלעזר בן פדת, בשר ודם אם שומע דברי אדם עושה דינו. אם לא שומע, אין לו יכול לכוון דינו. אבל הקדוש ברוך הוא אלוקים. עד שלא ידבר אדם, הוא יודע מה בליבו. לכן נאמר מה תצעק אליי. בדיוק השאלה ששאלת. כלומר, בעצם, מה הטענה של הקדוש ברוך הוא למשה רבנו? אחי, אתה חושב שאני לא רואה? מה אני אומר? אני לא רואה פה מה קורה? שאתם עם הגב אל הים? עם הגב אל המצרים והפנים אל הים? אני יודע, לא צריך לתפילות שלך, אני מבין מעצמי. הקדוש ברוך הוא לא אומר לו מה נוצר את התפילות שלך. זה מה שהוא אומר לו. מה תצעק אליי? אני יודע מה בליבך. אתה לא צריך, בסדר, כלומר, לא צריך לדבר. כלומר, מה אתה מתחיל לשים את הרטב ולעשות ככה? לא צריך. אני יודע מה אתה צריך, ואני אתן לך מה אתה צריך. אבל במקומות אחרים, אנחנו כן רואים, אנחנו מצפים ש... כן, שאלה עצומה. כן, לכאורה רגע. מה שאתה אומר בעצם, שאין שום מקום לתפילה. כן? מה שאומר המדרש פה, זה לכאורה אומר, תשמע, לא צריכים תפילות. כשמוכו יודע את הכוונות. עכשיו זה קשה, כי אנחנו כידוע, אנחנו יודעים, בדיוק, תפיסה הפוכה בחז"ל. מה התפיסה הפוכה בחז"ל אומרת? הקדוש ברוך הוא... מתאבל לתפילת המשך. זה גם נכון, אבל אנחנו יודעים, הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילת של הרחמים. כן, מסבירים חז"ל במדרש.
בבראשית, למה כל הקרות היו, כל האימהות היו הקרות? כדי שהתפללו. כלומר, אתה שואל, למה היו הקרות? בדרך הטבע אמרו, לא כולם אמרו להיות הקרות. תשובה, לא, אין צדיקות, הקדוש ברוך הוא רוצה שיתפללו, אז מה הוא עשה להם? הוא הפך אותם להיות הקרות כדי שיתפללו. זה לא סותר. מה סותר? מה עולה? זה לא סותר. למה זה לא סותר? כי זה פה מתערב לתפילה שלהם, זה לא אומר שהוא לא יודע מה הם רוצים. הוא יודע מה שהם רוצים, הוא ייתן להם את זה. תהיה להתפלל, כי אתה תעשה משהו מעצמך, ואתה תפלל. זה לא יודע מה אתה רוצה. זה לא יודע מה אתה רוצה. אז למה פה לא? תעסיק, תשקיע מהזמן. אז למה פה לא? מה? אז למה פה לא? פה לא, פה אמר לך, הם לא צריכים להתפלל, הם יכולים להתפלל. אני חושב שפה זה מעלה. אני פה נתן לך, מהרגע שמגיע למה שמעתי את צעקת בני ישראל. שמעתי את צעקת בני ישראל, השם ישראל מאבינים אותם. אנחנו יודעים שבן אדם שמתפלל, אפילו ישמעאל שמתפלל, הקדוש ברוך הוא שומע. כן, אבל פה הוא אומר כאילו, אני אעשה מה שזה לא... זה לא... לא צריך לדעת. זה מה שאנחנו רוצים. למה בעצם יש תפילה שאתה אומר, זה צריך תפילה, ופה אתה אומר, לא צריך. בוא זה באמצע מהלך, זה כמו שאתה, דוגמא, מסתער המחבל, אתה לא תגיד עכשיו באמצע מסתערות פרק תהילים, לא, אתה באמצע מהלך. תוך כדי, ויהיה רצון שיפגע. לא, אולי הכוונה שאני חושב זה שהלב צריך להיות, העיקר התפילה זה בלב. כן. זה לא משהו שצריך להתפלל, צריך להכין את הלב. אבל תראה, קודם כל זה לא בדיוק מה שכתוב במדרש, אתה שומע, אתה אומר דבר יפה, אבל זה מה שכתוב. המדרש אומר, הקדוש ברוך הוא יודע מה שבליבו. זו התפילה, להרחיב את הלב של האדם עצמו. אז אם האדם מתפלל... כן, אבל מה זאת אומרת? אני לא צריך... הוא אמר, יש מישהו שהוא לא יודע, כי אם לא אומרים לו, הוא לא יודע. זה מה שהוא אומר, נכון? אבל מי שהקדוש ברוך הוא יודע את הכל, אז הוא רואה את הצרה של הבן אדם, הוא רואה את הפחד, אז לא צריך לפרט לו. הקדוש ברוך הוא שמע את התפילה של עם ישראל. ואני אומר, מה אתה רוצה לקראת? אני שמעתי את התפילה שלהם. זה מה שאתה אומר, זה יפה, אבל זה לא מה שכתוב. לא, לא מה שכתוב. לא מה שכתוב פה במדרש. הנה, לפי שצעקו בני ישראל עליהם, שנאמר... אתה קורא את האות א' ואני קורא את האות ב'. אתה קורא את האות א' ואני קורא את האות ב'. כן. אולי, כאילו, מבחינת להגיד, אז התפילה באה לעורר את הקשר בין יהודי לקדוש ברוך הוא מבחינת המעשים שלו. אז נגיד, מבחינת, לדוגמה האימהות, אז מתאבי לתפילתן של הצדיקים, כי רוצה להרבות איזה זכות כדי לתת איזה עוד איזה שפע, איזה זכות מסוים לבן אדם הספציפי הזה. אבל פה במקרה של המצרים, הבחירה ביציאת עם ישראל ממצרים הוא לא תלוי בזכויות. זה בחירה כאילו שלא, אם משה היה מתפלל, אז מה היינו אומרים לו, בזכות התפילה אז הם נגלו. זה לא, מהלך של יציאת מצרים הוא לא מהלך של זכויות. אל תראה שכאילו אפשר להבין מזה שבזכות התפילה שלך, כל העם יצא, הבחירה בעם הוא לא... אתה אומר היציאת מצרים, יפה, אתה אומר יציאת מצרים, זה לא קשור בכלל למהלך של זכויות. יפה, מצד עצמו יפה, אבל איך זה מסתדר עם המדרש? כי המדרש אומר שהנקודה היא לא צריך להתפלל, אני יודע מה צריך. המדרש לא אומר שלא צריך להתפלל. הוא מסביר את המילה, הוא אומר לו, לכן אמר מה תצעק אליי, זה מה שזה אומר, זה אומר, השורה השנייה כתוב, אלא כל מי שהוא עושה רצון למקום, הוא מכוון את ליבו בתפילה, מה זה מכוון את ליבו בתפילה? צריך להתפלל. זה לגבי ההמשך של הפסוק, כי כתוב, ואלה תרם יקראו ואני אענה, עוד הם מדברים ואני אשמע. זה לחלק הזה, כלומר, יש תפילה שלפני שאתה שומע, לפני בגלל שאתה מדבר, הקדוש ברוך הוא שולח, ויש מצב שאתה, תוך כדי דיבור, זה מתקיים מיד. אז יש מצב שצריך להתפלל. מה? אז יש מצב שכן צריך להתפלל. המדרש מתאר, נכון, תראה, הנחת יסוד היא שהמדרש הזה, הוא לא אומר שלא צריכים תפילה לעולם. רק רוצה להבין פה מה מיוחד. אז אני אגיד לכם משהו. במקרה הספציפי הזה אומר לכם. שישראל הייתה בתפילה שלהם, אומרים לו שמעת, לא רוצה אותנו למצרים. אבל זה ברור שזה בא מתוך, הם מדברים את זה מתוך ככה, מה שנקרא מתוך, אין דנים אדם בשעת כאבו. כאילו התפילה שלהם, עזוב, אני אומר לחזור למצרים, זה כאילו התפילה שהייתה להם. אז הוא כאילו התפילה שלהם, כתוב, ויצעקו אל השם, אחר כך, ויאמרו אל משה. כן, אבל
מה הייתה הקשר להם הייתה? הצעקה לשם זה היה? הצילו. הצילו, הצילו, הצילו. זהו. המדרש בא ללמד אותנו שתפילה זה לא להודיע את הצעות שלנו לקדוש ברוך הוא, אלא בגלל זה הוא גם אומר כאילו כבר יודע, וזה לא המטרה של התפילה, המטרה של התפילה זה לעורר את הקשר. אז אני אלך בכיוון שלך, נרחיב אולי תיקון. בסדר? יש מגיד מדובנה. בספרו אוהל יעקב, הוא מתעסק עם המדרש הזה, הוא שואל בדיוק את השאלה ששאלנו, כן? מה? אבל הקדוש ברוך הוא מראה תפילתם של צדיקים. אומר המגיד מדובנה, אני ארחיב קצת את הרעיון שלו, אבל הרעיון המרכזי, היסודי, הוא של המגיד. המגיד מדובנה אומר את הדבר הבא. אומר, תראה, מה זה הקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתם של צדיקים? בעצם, האמת היא, וכי הקדוש ברוך הוא לא יודע מה בליבנו? הוא יודע את הכל, הוא יודע את הכל. מה בכלל עושה תפילה? מה העניינה של התפילה? הרי הקדוש ברוך הוא משגיח על כל הבריאה כולה, והוא יודע בדיוק מה שכל אחד ואחד צריך. מה אני צריך בכלל לבוא ולהתפלל? אומר המגיד מדובנה, האם זה בספר העיקרים? טוב, ספר העיקרים הוא מסביר שם. ספר העיקרים, אז הוא מסביר שהנקודה שהאדם הוא משתנה. כן? אדם הוא משתנה, לכן הוא מקבל משהו אחר ממה שהיה אמור לקבל. מה, בזכות? אבל באופן עקרוני, אני לא... באופן עקרוני, הנקודה של תפילה, אם אני שואל, הנקודה, מהי נקודת התפילה? נקודת התפילה, אז בחסידות אומרים שתפילה זה מלשון תופל, תופל את הכלי. הכוונה היא, יש לי חלקים, ואני מדביק אותם. כלומר, תפילה זה מלשון חיבור. כן, זה דרוש חסידי, אבל הרעיון הוא פשוט. הרעיון הוא בעצם, כל עניינה של התפילה זה החיבור. למה הדבר דומה? תמיד מביא משל נאה לדבר. למה הדבר דומה? יש אבא שהילד שלו התחתן, והוא רוצה עדיין לשמור על קשר עמו. אז מה הוא עושה? אז הוא שולח לו כסף פעם אחת. אחר כך הוא מחכה שהילד יבקש. למה הוא מחכה שהילד יבקש? ליצור תלות. כדי שיהיה ליצור איזשהו דינמיקה של קשר. אם הוא נותן לו את הכל בלי שיבקש, אז הילד מתרגל לא להרים טלפון, לא לדבר. אם יש איזושהי בקשה, אז יש איזשהו קשר. אם כן, התפילה, האבא יודע בדיוק שהצרכים של הבן שלו. אבל הוא לא נותן אותם, כי מעבר לסיפוק הצרכים, יש פה רצון של האב לאיזשהו קשר. טוב, כל זה טוב ויפה. עכשיו תגידו לי, תינוק שבוכה, תינוק, האם אמא מחכה שהילד יצרח כדי לחתן אותו? כן. לא, לא נכון. אמא, הרבה פעמים. אולי אבא. גם אבא, ברור שהילד, אתה לא מחכה לראות. רק כשהוא בוחר, ניגשים לו. בסדר, ברגע שהוא בוחר, אתה מבין שיש פה משהו אתה מחפש. אבל גם בלי זה, כן, אמא הרגילה בודקת כל כמה זמן, גם אם הוא לא בוחר, לראות, תראה, הוא 3-4 שעות, בוא נבדוק מה... מריחים את זה. כן, או מריחים, או כל מיני דברים. כלומר, בודקים, לא מחכים למה. לא מחכים למה. שיבכה. למה לא מחכים שיבכה? מבינים שהתינוק הזה, הוא לא בר אחי, הוא לא יודע לבקש. כן? הוא לא יודע לבקש, הוא קטן. עכשיו, אם אני בעצם לא מטפק את הצרכים שלו, אלא בזמן שהוא מבקש, בעצם זה כבר יהיה לא בקשת קשר, אלא בעצם התאכזרות. כן? כלומר, זה שיש יש לרצות קשר, ויש להתאכזר, להתעלם מהצרכים שיש לאדם מסוים. אומר המגיד מדובנה, זה מאוד יפה פה, אומר המגיד מדובנה, דע לך, בני ישראל שיוצאים ממצרים, הם בעצם לא יכולים להבין שהקדוש ברוך הוא רוצה איתם קשר של תפילה. צדיק שלוחצים אותו, אז הוא מבין, הקדוש ברוך הוא רוצה קשר, ואז זה לא שהוא מרגיש שהקדוש ברוך הוא מתאכזר איתי, אלא הוא מרגיש, הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אתפלל אליו. אז בעצם, הצרה שמגיע לו היא הזמנה לתפילה, אבל היא מתקבלת אצל מי שיכול להבין שזאת הזמנה לקשר.
כן? אבל יש לי פעמים שהבן אדם לא יתפוס את זה כהזמנה לקשר, אלא יתפוס את זה כהתאכזרות, כהתעלמות. עכשיו, מה קורה ברגע זה? ברגע זה עם ישראל בעצם במצב קטסטרופלי. ובאיפה הם? באיזה מדרגה רוחנית הם? מדרגה נמוכה. הם לא יכולים להבין. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תראה, אני יודע מה הולך. זה לא הזמן עכשיו, הם לא יכולים להיות במדרגה שאומרים, הקדוש ברוך הוא רוצה שהם... נתפלל. זה לא העניין. עכשיו הם צריכים לדעת משהו אחר לגמרי. הם צריכים לדעת שמה? שאני דואג להם. שאני דואג להם. יש זמן שהאבא צריך לתת לבן שלו, גם אם הבן שלו לא ביקש. כדי שהבן ידע שהאבא כאן, האבא דואג. אחרי שהבן יודע שהאבא דואג והוא הפנים את זה, האבא יכול להתחיל את המשחק הזה של אני לא נותן אם אתה לא מבקש. אבל עם ישראל עכשיו הוא כמו תינוק בחיתוליו. עכשיו בונים, עכשיו שימו לב, יש זמן אחר שגם שם לא צריך לבקש. מה זה הזמן האחר שלא צריך לבקש? בוגר, שהוא לא בוגר. זה לעתיד לבוא, נכון? מה זה עתיד לבוא? זה האבא, הבן, שבעצם, אף על פי שהוא מתחתן וכו', אבל הוא כל הזמן בקשר עם אבא שלו מיוזמתו. במקרה כזה לא צריך לעשות שום דבר. נכון. זה מה? זה המקרה שמתואר בישעיה. בישעיה, ויד להם קרוב ואני אענה, זה פסוק שמדבר על עתיד לבוא. והוא מדבר שלעתיד לבוא באמת, הקדוש ברוך הוא מסתובב עם הצדיקים. אז מהרגע שיש קשר תמידי, אז לא צריך להתפלל, כי הקשר הוא תמידי, אז אם יש קשר תמידי, לא צריך. בעצם... לכן כשהיה בית המקדש לא הייתה תפילה? בית המקדש הייתה תפילה, אבל זה לא קשר, היה תפילה, כי גם זה לא הקשר של תמידי. זאת אומרת, היה דרך המקום ההוא. יש מצב אחר, כן? המצב, המקדש מתאר מצב, איך מדברים אחד עם השני, שהם אומרים דברי תורה וכולם יושבים ביחד. כן? כלומר, זה מצב שבעצם, הרי יש כמה סוגים של קשרים. יש קשר דרך לימוד, יש קשר דרך תפילה. היום, הקשר דרך לימוד הוא נתפס כפחות ישיר מאשר קשר דרך תפילה. כי בתפילה אני אומר אתה, ובלימוד אני לא פונה אל הקדוש ברוך הוא. אבל בעצם לעתיד לבוא... זה בלי זה... בסדר, זה שני דברים חשובים, כן? לעתיד לבוא בעצם, אנחנו נהיה כולם כמו רשב"י וחבריו. יש ירושלמי אומר שרשב"י וחבריו היו פטורים מקריאת שמע ומתפילה. למה? כי הם למדו כל הזמן. אז לומדים כל הזמן, אז מה? הנקודה היא שבעצם, אצלם בעצם, הלימוד הזה, הם למדו לקדוש ברוך הוא. כלומר, הלימוד הזה היה כל הזמן... קשר. קשר. אז אם זה כל הזמן קשר, אתה לא צריך משהו, נקרא לזה, נגיד ככה, לעומת הקשר הזה, התפילה זה כמו קשר מלאכותי, כן? זה כמו הילד יושב עם האבא כל היום, כל היום, כל היום, ופתאום האבא עושה לו תרגילים, משחקים שהוא צריך לבקש. אני איתך כל היום, מה צריך? כן? זה בדיוק, לכן זה לעתיד לבוא. אבל בשלב הזה שבעצם שמצרים, מה זה בתצעק אליי? הכוונה היא, זה לא הזמן לתפילה, לא כי אין מקום לתפילה בעולם, אלא כי עכשיו... המקרה הזה, הספציפי הזה, לא? כן, המקרה הזה הספציפי, עם ישראל לא בשל, הוא לא שם, הוא לא יכול. טוב, זה גישה אחת במדרש. עכשיו לכם לגישה, גישה אחרת לחלוטין ומרתקת. אומר לנו המדרש עליה. זהו. עוד דלת. דבר אחר, מה תצעק אליי? אדם דיתי שומע תפילה עדיך כל בשר יבוא. מה הוא שומע תפילה? אמר רבי פנחס בשם רבי מאיר ורבי ירמיה בשם רבי חייא בר אבא. בשעה שישראל מתפללים, אין אתה רוצה שכולם מתפללים כאחד. כלומר, זה כבר מנהג ישראל ותיק, שתמיד עושים כמה בתי כנסיות. אלא כל כנסייה וכנסייה. מתפללים בפני עצמם, זה בשבע, זה בשמונה, זה בעשר. הכנסת הזו התחילה, ואחריו הכנסת האחרת. ומאחר שכל הכנסיות גומרות כל התפילות, המלאך הממונה על התפילות נותן כל התפילות שהתפללו בכל הכנסיות כולן, ועושה אותן עטרות.
כלומר הוא עושה מזה קטעים, ונותנן בראשו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר עדיך כל בשר יבואו, ואין עדיך אלא עטרה, שנאמר לכולם כעדי תלבש. אז מה זה עדיך כל בשר יבואו? בלשון? בלשון עדי תכשיט, כן? התפילה היא תכשיט. עכשיו, אני אגיד לכם על דרך, על דרך הדרוש מאוד יפה. למה התפילה היא תכשיט? ולמה תפילת כל הציבור היא תכשיט? אבל הוא מתפעל בזה. אז נגיד לך עכשיו את דרך, הדרך הדרוש. מאוד יסוד. תגידו לי, איך עושים כתר יפה? כתר יפה, איך עושים אותו? מיהלומים. אז לוקחים ככה יהלומים. נכון. ואבנים יקרות. וגם מה? זהב, וגם כסף, וגם חללים כדי לשים את הראש, וגם חללים ככה לשים להבליט את ה... רק ככה זה תפילה. יש תפילה של צדיק, זה דומה ל... יהלום. יש תפילה של בינוני, זה דומה לזהב. יש תפילה של... פחות. ויש מה? יש את החור. ההוא, מה הוא תורם? הוא תורם את החור. אבל מה? החור, בתוך המכלול, מה קורה? הוא מדהים. הוא מקבל משמעות. וזה בעצם עניינה של תפילה בציבור. בתפילה בציבור, גם תפילת הרשע היא חלק מה... כתר. עכשיו, אם האדם נותן למלך חור לבדו, אין לזה משמעות. אבל אם האדם נותן את החור בתוך הכתר, פתאום החור הזה הוא כן בעל... לכן, תפילה, זה העניין של תפילה בציבור, שבעצם יש פה הרבה הרבה גוונים, אבל בעצם כל גוון, דווקא בגלל הגוונים, זה נותן איזשהו חן ויופי מסוים לכל התפילה הזאת. אז תפילה זה מלשון? כן. טוב, עכשיו, דבר אחר. אני אגיד לכם את זה בשביל הדרוש הדיין. אז אם חזק, אתה אומר, טוב, לפחות אני אתרום את החוף שלי היום. דבר אחר, שומע תפילה. אמר רבי יהודה בר שלום בשם רבי אלעזר, בשר ודם, אם בא אני לומר דבר לפניו, אינו שומע ממנו. אם בא עשיר לומר דבר, מיד הוא שומע ומקבלו. כן? דרכו של עולם. אז... אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, אלא הכל שווים לפניו, אנשים ועבדים. והעניים והעשירים. תדע לך, שרי משה רבו, רבן של כל הנביאים, כתוב פה מה שכתוב בעני. במשה, מה כתוב? תפילה למשה איש האלוהים. ובעני, מה כתוב? תפילה לעני כי יעטוף. בדיוק אותו ביטוי. לפני שם יש פה שיחות. זו תפילה וזו תפילה. להודיעך שהכל שווים בתפילה לפני המקום. תדע לך, כשיצאו ישראל ממצרים, רדף אחריהם פרעה, שנאמר פרעה הקריב, וכתיב ויצעקו השם. התחיל משה, ויצעקו אל השם. זה נאמר על מי? עם ישראל. התחיל משה, אף הוא מתפלל לפני המקום. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, מה אתה אומר אם הוא מתפלל? כבר התפללו בעיניי, ושמעתי תפילתם, שנאמר, מה תצעק אליי? כלומר, איך המדרש מבין את הטענה של מה תצעק אליי? אתה מאחר בתפילה, כבר עשית. אתה מאחר, אתה אומר כאילו, לא התפעילו בנץ, אתה גם בשמונה, מה הולך? זה משלים את המדרש הראשון. אתה חשבת שהתפילה שלך שווה יותר משלהם. לא. אני אומר לך שכבר שמעת את אותו דבר. נכון, כלומר, מה אתה חושב שזה... יעזור. מה אתה חושב שזה יוסיף? הם כבר התפעלו, אני לא צריך עוד אחד. היה ציבור. כלומר, לא צריך את הצדיק. זה גם תלמוד, מה זאת אומרת לא צריכים? תפילה של צדיק? אבל גם משה מתפעל בעד עצמו. משה מתפעל בעד עצמו. גם בעד עצמו. אז לא, הוא שליח של עם ישראל. מה הטענה? מה זאת אומרת? אם בן אדם מתפלל, אז הוא לא צריך לבקש ברכה של צדיק? זה לא עניין של ברכה של צדיק, זה כאילו תפילה לשם. אני יודע דבר אחד, אני יודע גמרא, ביבמות דף שנה ד', מה אומרת הגמרא? אין עוד דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע. זה נצחק. זה מתוך אחת. למה? על פה זה יש אומה שלי. למה? עכשיו בוא נבין,
למה תפילת בן צדיק בן צדיק אינו דומה לתפילת צדיק בן רשע? הנה, כתוב פה שבאדם שיש לו זכויות, באדם שיש לו זכויות, כן, לכאורה, אז התפילה שלו יותר טוב. אז אם משה רבנו מתפלל, יש לו זכויות עצומות, אז למה שזה לא יעזור יותר? לא, זכות אבות זה פה, צדיק בן צדיק בן צדיק בן רשע. נו, זה גם, יש לו גם זכות אבות, וגם... אבל פה המשרד זה זכות אבות, יש להם. אז אתה מבין, כבר התפעלו אתמול, היום מה צריך? למה? הרי הם התפעלו, בסדר גמור. עכשיו הגיע, תראי לעצמך, נגיד, הציבור מתפלל משהו, עכשיו מגיע משה רבנו. לא נגיד לו, בוא תתפלל גם איתנו, בוא תוסיף, תגיד לו, תשמע, התפללנו כבר, לא צריך. יעשה כבר רחמה של הדין, הם זכאים. הוא כאילו האמצעי כדי לעשות את הקשר בין הקדוש ברוך הוא לאומה. אז אם האומה כבר מתפללת, אז כבר היא יצרה את הקשר בין הקדוש ברוך הוא לבינה, ולא צריך לעבוד איך הצדיק כאילו אחר כך, שליח ציבור. הציבור כבר נתן את הקטע לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, הציבור כבר נתן את הקטע. משלים את הראשון. עכשיו, אני רוצה להבין, מה זה הצדיק בצדיק בצדיק בן רשע? מה ההבדל? זכות אבות. אז היה אפשר לומר זכות אבות, אבל זה לא פייר. זה לא פייר. למה כולם מבינים? אז תקשיב, איך הישמח משה מסביר את הגמרא, ואיך הרב קוק מסביר את הגמרא. שניהם מסבירים אותו כיוון. איזה הישמח משה? מה? איזה הישמח משה? הם מסבירים שניהם בכיוון הבא. הכיוון הוא בעצם, ההבדל בין צדיק וצדיק וצדיק ברשע זה לא זכות אבות, בכלל לא. ההבדל זה איך הבן אדם מתפלל. דהיינו, בן אדם שהוא צדיק בן רשע, במה הוא תולה? בתפילה שלו. בעצמו. אדם שיש, הוא צדיק וצדיק, במי הוא תולה? בהורים שלו. באבותיו. כלומר, הנקודה היא לא זכות אבות, אלא הנקודה היא איך הוא מתפלל. האם אני מתפלל ואומר, או שאני מתפלל ואומר, לי לא מגיע לי כלום, אבל אתה יודע, אבא שלי היה צדיק, אז בשביל אבא שלי. זאת אומרת, הנקודה היא בעצם, באיזה גישה אתה בא ומתפלל. עכשיו, אם יבוא צדיק בן צדיק ויגיד, תשמע, גם אני צדיק וגם אבא שלי צדיק, אז לפחות, אם לא בשביל אבא שלי, אז בשבילי. אז חזרנו בעצם לתפילת צדיק בן רשע. אם צדיק בן רשע בא ואומר, תשמע ריבונו של עולם, לא מגיע לי כלום, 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 אבל אתה רחמן, אתה אבא שלי. אז זה צדיק בן וצדיק בן צדיק. כלומר, הנקודה בצדיק בן צדיק או צדיק בן רשע, זה לא שיש לא פרוטקציות ולא לא פרוטקציות, אלא הנקודה היא איך אתה מתפלל, באיזה גישה בן אדם מתפלל. איפה ראינו את זה מאוד חזק? ראינו את זה בגמרא בברכות. הגמרא בברכות היא גמרא מפורסמת. היה פה מישהו חולה, הלכו למי? רבי חנינא בן דוסא. רבי חנינא בן דוסא שם את ראשו ואת ברכיו, מתפלל, ואומר, ההוא חי, ההוא מת. ומאיך אתה יודע? אז הוא אומר, שבורה תפילתי, בפיש. הלא יש לו שרבן גם יהיה. רבי יוחנן בזקה. מה, לא, מי מי זה היה? רבי יוחנן בזקה, סליחה. כן, אז רבי יוחנן בן זכאי אומר, אם אני הייתי שם כל היום את הראש בין הברכיים, כלום. אמרה לו אשתו, לא, שאלה אותו מה, הוא יותר גדול ממך. אבל מה, שאלה אשתו, אז כנראה שמה? הוא יותר גדול. יותר גדול ממך. הוא אומר, לא בגלל זה, אלא מה? הוא אוהב. ואני שם. ואני שם. כלומר, הנקודה היא לא מה, מי אתה. מי אתה. הנקודה היא, איך הגישה שלך? איך אתה מתפלל. איך אתה מתפלל? אז כן? מה אם יצחק ורבקה? מה? יצחק ורבקה. חזן אומרים לנו שם איזשהו עיקרון, כן? עכשיו, חזן אומרים לנו שם איזשהו עיקרון. אבל הנקודה היא, זה לא מי, אלא איך. מי בדרך כלל המי, המי יביא את האיך. זאת אומרת, בצורה טבעית, הצדיק בן רשע, נטייתו תהיה להתפלל מתוך זכותו. ולא מתוך... מי אתה זכות אבותיו? כן, זכות אבותיו. אבל זה לא הנקודה שהצדיק בן צדיק
זה בגלל שעושים לו פרוטקציה. אלא הצדיק בן צדיק זה בגלל שבעצם הוא לא תולה מזכות עצמו. כלומר, זה עוד מעלה בתפילתו שהוא מבין שלא מגיע לו מזכות עצמו. כן? אז בעצם, אותו דבר כמו שאנחנו רואים, רבן גמליאל יכול להיות יותר גדול מרבי חנינא בן דוסא. אבל השאלה היא מה? לא מי אתה, אלא איך אתה מתפלל. איך אתה מתפלל. לא מה אתה, אלא מי אתה. מה? לא מה אתה, אלא מי אתה. לא מי אתה. לא מה אתה, אם אתה צדיק, זה לא... אבל יש אתה צדיק, אפילו שבתי הביאה. איך אתה מתפלל? מי אתה? מה אתה? זה סמנטיקה. בסדר. איך אתה, כן? השאלה, בעצם, מה איכות ה... מה איכות ה... ישמח משה, זה הרבי משה טייטלבאום. אז זהו, זה יפה מאוד. זה יסוד האדמו"ר מגוגל. האדמו"ר מגוגל, ככה. מה אחרי יש? בסדר. טוב, אז... אז איך יש שמי על תפילה של צדיק? מה? שאלנו מקודם. כי בעצם הנקודה של תפילה של צדיק, כן? זה מצד זה שאיך הוא מתפלל. האם הוא מתפלל... עכשיו בוא נראה, אז מה העניין באמת תפילה של צדיק? מה העניין? בוא נראה. יש לנו זוהר הקדוש. אפשר להגיד זה בפשטות. כן, אז לפי זה, בן אדם הוא לא יקבל ברכה מצדיק, אלא ברכה לקבל ברכה לאדם פשוט. כי הוא מדבר, הוא מכיוון דיבור. מה העניינה של תפילת צדיק? אז יש לנו זוהר הקדוש. אפשר להגיד בפשטות, בן אדם פנה לעצמו, זה לא כמו שאחד אחר מתפלל. הצדיק פנה לאחר. יפה, עכשיו תראה עוד יותר מזה. בתח הזה, בוא תראה. זוהר הקדוש פרשת וישלח. זה על תפילתו של יעקב אבינו. כן, כתוב שיעקב אבינו התפלל. ותחת זה, דבר רבי שמעון, צלותא דסגאין, סליק קוראי קודשא בריחו. כן, תפילת הרבים, סגאין זה הרבה, תפילת הרבים עולה לפני הקדוש ברוך הוא, מתעתר בו הוא צלותא. כן, והוא מתעתר בכתר על ידי אותה תפילה. בגין דסלקא בגוונים סגאין, בגלל שהיא עולה בגוונים, בהרבה גוונים, כן? בדיוק מה שהסברנו לפני כן על הכתר המיוחד הזה, עם החורים והכל. והתקלילת מכמה סטרין, והיא כוללת כמה צדדים. ובגיד התקלילת מכמה גוונים, ובגלל שהיא כלולה מכל מיני גוונים וצדדים, היא תעמידת עטרה. בגלל זה היא... זה מה שעושה אותה עטרה. כן? אז הוא לא צריך אחרי. מה? לכן כתוב שכל תפילה שאין בה מפרושי ישראל, אין התפילה. כלומר, בלי החורים, אין כתר. אין כתר. אז תמיד אתה יכול להגיד, אני מתנדבת אחורה לפחות. כן? הרב קרס נראה לי הוא מביא את הסיפור הזה בשיעורים שלו. מי? התפילה של ילדים. אני לא... אני לא אגיד לך שאני אומר זוהר על הסדר, זה גם לא נכון, אני גם לא מבין מה זה הסדר. טוב, הוא מנחה על רשע דצדיק חיי עולמים, ומניחים את זה על ראשו של צדיק חיי עולמים, הכוונה הקדוש ברוך הוא. הוא שלוטה ליחיד, אבל מה עם תפילת היחיד? לאו היא כלילה, אין לה את כל הפנים האלה, ולאו היא עילה בכוון חד, אין לה אלא כוון אחד. ועל דעת זכותא דאחיד להביאו מתקנה להתקבלה, לכן היא לא מתוקנת להתקבל כמו הציבור. כי זכותא דסגאין כמו תפילת הציבור. ותחא זה, עכשיו בוא נראה, יעקב כליל אברהם, ועל דעת זכותא דאמלא קודשא בריך הוא. יעקב אבינו היה אדם כולל, כללי, ולכן התפילה שלו כמו ציבור התקבלה. כלומר, מה העניינה של תפילה של צדיק? העניין של תפילה של צדיק, שהוא מצליח לכלול בקרבו, בפרשו, הרבה מאוד, הרבה מאוד גוונים, הרבה מאוד סוגים, הרבה מאוד, כן, באמת הנקודה של התפילה של צדיק, שבעצם הוא מרגיש את הכאב של השני, כן? דרך כלל דרכם של בן אדם להרגיש את הכאב של עצמם, אבל בן אדם שמצליח להרגיש את הכאב של השני, אז זה תפילה של צדיק. לכן, אם נחזור לענייננו, מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה? מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה? מה תתקיים? היה כבר ציבור. אין עניין בתפילה המיוחדת של הציבור השני. כן, אבל של הציבור השני. אין עניין בתפילה המיוחדת של הציבור השני. אני את הקטע שלי כבר קיבלתי, קיבלתי את הקטע. מה? קיבלתי כבר. ולכן, היות וקיבלתי כבר, אז אל תוסיף את התפילה שלך. כי זה בעצם פה, זה כאילו אתה אומר שהתפילה שלי
לא, כאילו הצילה הקודמת יש פחות חצות. כן, כלומר, יש לי מה להוסיף, זה לא נכון. על הציבור אין מה להוסיף. אבל עובדה שיש... לכן באמת, לכן באמת, אם ציבור מתפלל, זה כמו שצדיק מתפלל. מבחינה הזאת. ולכן, כשבן אדם יש לו צרה, אז הוא יכול לבקש מצדיק, והוא גם בהחלט יכול לבקש מהציבור. וזה באמת מה שעושה עם ישראל. מבקשים מהציבור להתפלל עבור ככה וככה. מה העניין? כן, כי תפילתו, תפילת הציבור, יש לה מעלה אפילו יותר גדולה מתפילה של צדיק. כפי שאתם רואים, הזוהר אומר, צדיק יכול להיות כמו, כמו ציבור. אבל אצל ציבור, זה לא שכתוב שציבור יכול להיות כמו תפילה של צדיק. זה הפוך כתוב, כן? צדיק יכול להיות במעלה תפילה של, של ציבור. פה אנחנו רואים באמת את החשיבות העצומה להתפלל בציבור. ונסיים במדרש הבא, שהוא בעצם הוא סוקר את הדבר באופן כללי. שימו לב שהמדרש שקראנו, על איזה פסוק הוא מתייחס, שומע תפילה עדיך כל בשר יבוא. ובעצם לפי מה שהסברנו, אנחנו נראה עכשיו, נראה את המדרש הבא ונחזור למדרש הקודם. מה אומר הפסוק? ויאמר השם משה במדרש הזה. ויאמר השם משה, מה תצעק אליי? הדעות דיבתים, צעקו והשם שמע. אלא. מה הוא כן? מה הוא כן? מה הכוונה? אלא שתי ירושות הנחיל יצחק לשני בניו. הנחיל ליעקב הכל, וכן הוא אומר הכל כל יעקב. הנחיל לעשו הידיים, שנאמר בידיים ידי עשו. ועשו היה מתגאה בירושתו שנאמר ויאמר אליו אתו, לא תעבור בי בן בחרב אצל נכחתך. כן? כלומר הוא אומר לו, אני יודע להשתמש בנשק. ויעקב מתגאה בירושתו, ונצעק אל השם אלוהי אבותינו. כן? זה יעקב מספר את זה לעשו, לעדו, ואומר לו, אתה לא מפחיד אותי, אנחנו התפללנו והתקבלה תפילתנו. לעתיד אבו, שניהם נוטלים שכרם. עשו נוטל שכרו שנאמר, כי רבתה בשמים חרבי, הנה על אדום תרד. כן? כלומר, הקדוש ברוך הוא, אני אוריד לך את ה... אני אלחם בנשק שלך. טוב, כמובן, אם זה נשק של הקדוש ברוך הוא, זה יותר חזק. ויעקב נתן שכרו שנאמר, כל הששון וכל שמחה. אנחנו מדברים על קולות, גם הקדוש ברוך הוא שולח קולות. טוב. לכאן כתיב, צעקו והשם שמע. לפי שצעקו בני ישראל על הים, שנאמר ויצעקו בני ישראל אל השם, שמע הקדוש ברוך הוא תפילתם. ואמר למשה, מה תצעק אליי? כבר שמעתי צעקתם. דבר בני ישראל וישר. פה המדרש הזה, מה הוא אומר לנו בעצם? אתה לא מספר לנו את הסיפור של יעקב ועשיו. שהתפקיד של ישראל זה כן התפלל. כן התפלל. וכן התפללו. נכון, אז מה הבעיה? אז משה רבנו מתפלל, מה הבעיה? כבר השם כבר נענה לתפילה של העם ישראל, שמה? כן, אבל אז מה הבעיה? אז הוא גם חלק עם ישראל, שהוא התפלל גם כן, מה הבעיה? למה המדרש פה מתחיל לספר לנו את יעקב ועשיו? כי יש מקום לכל אחד, מה? זה כוס כוס, ברוך אתה רבנה. אני יכול להם שאני לא יודעים את אורך. אבל יש לנו את הכוח של התפילה, המדרש אומר, יש כוח של התפילה, הוא אומר משהו אחר, הוא לא רק אומר שיש כוח לתפילה. יש את הירושות. יש ירושות, מה הכוונה יש ירושה? יש שני סוגי תפילות, אולי. למה שני סוגי תפילות? הוא מדבר על ירושת עם ישראל מול ירושת עדות. מאיזה פסוק? וצעקו והשם שמע. איך המדרש מסביר את הפסוק? צעקו והשם שמע. שתי ירושות. כן, שתי ירושות. מה הוא מתכוון? שצעקו. צעקו והשם שמע. איך אתה מבין את הפסוק? יש מצב שהצעקה יכולה להיות תמחרת. שצריך להיות תמחרת בצעקה הראשונה. זו צעקה שרק תפילה, לא עזר שום דבר. אחר לא תעזור לך. כי את אחר נתתי לעשו. ולך? ולך נתת תפילה. ואז בעצם מה פירוש הפסוק צעקו והשם שמע? זו ירושה שנשאלתי לעקוב, זו הירושה הזאת. תפילה של עם. דהיינו, יפה. כלומר, איך, לכאורה, איך, אני אסביר לכם איך אני יכול להגיד את הפסוק. צעקו, וברוך השם, הקדוש ברוך הוא שמע להם. האם זה המדרש מביא את הפסוק ככה? לא ככה, לא נכון. לא, זה כמו חרב, זה כמו, זה כאילו ה... איך קוראים לזה? מה פירוש ירושה? מה מיוחד לירושה? אוטומט. אוטומט. אז אם אומרים שהתפילה הזה ירושה, מה הכוונה? ברגע שצעקו. אוטומט, לכן, צעקו,
בעצם אוטומט, והשם שמע. כלומר, הקדוש ברוך הוא נתן לנו, כן, כמו שחרב הורגת, אז תפילה מתקבלת אצל עם ישראל. מתקבלת או נשמעת? מה? מתקבלת או נשמעת? מה? בסדר, שמע הכוונה מתקבלת. כן, ואז בעצם, מה הטענה נגד משה רבנו? הוא לא צריך אותך. למה? למה התפללת בכלל? כי מה קורה אם אתה מתפלל? זה או שזה מראה שזה לא אוטומט. או, זה מראה שזה לא אוטומט. כלומר, אם אתה אומר, כל הציבור יתפלל, חכו, אני גם יתפלל. מה זה מראה? שאתה שווה. שהוא, התפילה שלא צריך השלמה. אתה שווה את זה אחרת, אבל קודם כל זה אומר שמה? שמה שהם עשו, זה לא כזה מספיק. והפסוק אומר, צעקו, והשם שמע. זה ירושה. עכשיו, אם בעצם אתה אומר זה ירושה, אז בני ישראל התפעלו, מה אתה אומר להם? רבותיי, יש לכם הסכם, אני לא צריך, אני לא צריך להוסיף. דרך אגב, זה בדיוק הרעיון כמו שהמדרש הקודם, רק ברמה הפרטית. מה כתוב? כמו שכתוב תפילה למשה, כתוב תפילה לעני. מה הכוונה? מה הכוונה? אז הכוונה היא שכשמשה רבנו מתפלל אחרי הציבור, שוב, זה יכול להראות כאילו, תראה, הוא יקבל את תפילתי, כי אני, כי אני מה שאני. אבל לא נכון, הקדוש ברוך הוא שומע תפילתו גם של מי? של העני. גם של העני. הוא שומע את התפילה של כל אחד ואחד. ולכן בעצם, התפילה נוספת פה, יש פה משהו שבא, שבעצם פוגע בתפילה הקודמת. אז אם שאלנו בתחילת השיעור, רגע, ממתי אומרים לבן אדם לא להתפלל? תשובה. כשהתפילה הזאת יכולה בעצם לפגוע במושג הכללי של תפילה. כן, יש משהו מקביל לדבר הזה לגבי תשובה. בן אדם שחזר בתשובה ועבר יום כיפור, האם הוא צריך לבוא ולשוב ולבקש תשובה? אומרת הגמרא, זה ככלב השב על קיו. כלומר, הקדוש ברוך הוא אמר שהוא סולח לעוונות. ביקשת וסלחת. או שאתה מאמין בו, או שאתה לא מאמין בו. אבל אם אתה מאמין שהוא סולח, אז הוא תבקש. עכשיו, יש עניין אחר, וחטאתי נגדי תמיד. כלומר, אני אזכור את העוונות שלי, אבל לבקש ולבקש. לא, סליחה, הוא סלח, הוא סלח. למה הדבר דומה? כן? אם ילד בא ומבקש סליחה מאבא שלו, אבא אמר לו, בני, אני סולח לך. אם הוא חוזר ובקש, אבא סליחה, אבא סליחה, אבא סליחה, בסוף מה ירגיש האבא? כאילו הוא לא מאמין לו. הוא סומך עליי, אני אומר לך, זה עובר לך. כן? ובאותה מידה בעצם, התפילה גם כן. הקדוש ברוך הוא אומר, הן אל כביר ולא ימאס. אז הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה. אז בא משה רבינו, שנייה אחרי שהם התפללו, הוא חוזר ומתפלל, מה אומר לקדוש ברוך הוא? רגע, עכשיו זה לא הזמן. בעצם אתה פוגם. אתה בעצם מחליש את כוח התפילה בעיני העם, אל תעשה את הדבר, אל תעשה את הדבר הזה. הרב פעם, שנה, צריך לבוא מגולחים, נכון, אותו דבר, כלומר יש לנו ביטחון, ביטחון בתשובה. אבל זה כן. שכל צרה שיש, צריך לעמוד בתפילה, מה זה משנה? נכון, פה זה, צודק, יש צרה חדשה, דברים חדשים. אבל פה הייתה צרה, ואנחנו מדברים בדיוק באותו המעמד. בדיוק באותו המעמד, יש פה, כאילו, נתן דוגמה היום. נגיד, עשו עצרת תפילה בכותל, כן? עשו עצרת תפילה, הציבור הגיע, 500,000 איש התפללו. בסוף הרב הראשי הגיע באיחור. ואז אומרים כולם, חכו, הרב הראשי התפלל. רגע שנייה, אז מה אנחנו עושים פה? מה אנחנו עשינו כאן? כן? זה בעצם, זה לא רק שיש פה בעיה כלפי הרב הראשי, כן? הבעיה היא כלפי מה זה אומר כלפי תפילת הציבור. ולכן זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא למשה, מה תצעק אליי? כלומר, פה זה לא הזמן, כי אתה פוגע בתפילת במשמעות של תפילת הציבור. אם כן, אם נסכם מה שראינו, למה בעצם זה לא היה הזמן להתפלל? תשובה ראשונה, על פי המגיד מדובנה, זה לא היה זמן להתפלל, כי עכשיו עם ישראל משהו צריך להרגיש שיש אבא שרואה את הצרכים שלו, גם אם הוא לא מבקש. ויש לזה חשיבות בשלב הזה של היסטוריית עם ישראל, כמו התינוק. תשובה שנייה, למה לא היה צריך להתפלל עכשיו? כדי לא לפגום
באמונה של הציבור, בכוחה של תפילה של, של ציבור. ואנחנו ניקח ככה כפרפרת צדדית, אבל חשובה, את הסיפור הזה, את ההבנה הזאת של הכתר, של האחורים שבה... יש ככה, יש היעלום שבכתר. אז אצל המשרה יש אחור שבכתר. כן? גם אחור שבכתר יש לו את, ה, את החשיבות, ולכן עד כמה צריכים להתחזק בתפילה ב... ב בציבור. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.